אז מה מצב אנשים? היום אני משחק GTA אונליין, והמטרה שלי בעיקרון, שאני כאילו עכשיו מעלה את הסרטון הזה, זה לנסות להשיג את הבת מוביל, הרכב שנמצא ממש פה, באתר הזה. מי שרוצה לדעת, כאילו מי שחדש ב-GTA אונליין, יורדים למטה עד שמוצאים את הבת מוביל. הנה, פה, אז זה כמות הכסף שיש לי בינתיים. אני מנסה שיהיה לי טיפה יותר, אז אמרתי אני אשיג את הרכב איתכם. איך שאתם רואים, הבת מוביל, וזהו. אז בקיצור, עכשיו אני הולך להתחיל מרוץ. כאילו אני עכשיו אחפש, אמור להיות פה, כאן יש כזה תמיד כפול 3 כסף, כפול זה, לא יודע. הנה פה יש כאן כמה מרוצים שאני עשיתי, אבל הפעם אני הולך לעשות משהו שאני לא עשיתי. בואו נראה. לא וואלה, נלך על זה, יאללה. טוב, אז בקיצור, זה כל המטרה שלי בינתיים. אם אתם כבר כאן, אל תשכחו לשים לייק וסאב, זה הכי חשוב. זה מאוד עוזר לי. למה? כי לוקח לי זמן לעלות את הסרטונים האלה, מי שלא יודע. וכן. טוב, בינתיים אני עם מישהו, אז אני בינתיים מחכה שהוא יתחיל את המשחק. זה יכול גם לקחת מלא זמן, אז אני פשוט שנייה אעשה ככה, תשחקו שנייה. סוף סוף הבן אדם הזה מחליט שהוא מתחיל את המרוץ. לקח לו, לא יודע, דמות של בת, לקח לו מלא זמן, ומתחילים את המרוץ. יאללה, בואו נראה. מי נצח. למה הוא מקדימה? ברור אחי שהוא עקוף אותי, נו באמת. טוב, בואו נראה בינתיים אם אני אצליח בכלל להשיג אותו. בינתיים הוא טיפה עקפתי. אז זה נראה מפה של לופים, אני לא צוחק איתכם. בטח הולך לקחת, כאילו זה הרגיש לי שאני עובר פשוט לופים, כי תסתכלו מסביב, זה הכל אותו הדבר. וואי, בימה עוקף אותי כבר במלא. כאילו אני נמצא מולו, כן, אבל כאילו כל פעם נהיה יוצא פה יותר רחוק. גם מה זה? לא יודע למה הוא יותר מהיר ממני, ולמה לנו בכלל אותו רכב, כי אני לא זוכר אם היה לי בכלל אפשרות להחליף את האוטו הזה או לא. באמת שאני לא זוכר. וואי, תקשיבו, בעריכה אני אוריד מלא חצאים, למה? כי אני אומר לכם, המפה הזאת היא ארוכה. אז אני לא רוצה שכאילו תשתעממו בינתיים סתם. שיט. תקשיבו, אני אומר לכם, זה לא נגמר. המרוץ הזה הוא לא נגמר, אחי, הוא אינסופי. מה זה? אחי, מי שם פה חור? מי המטומטם ששם פה חור, אחי? מה זה השיט הזה? עכשיו צריך לעבור אותו לאט. אוקיי, יופי. אחי, אבל באמת מי המטומטם ששם שם, אחי, חור? מי שם חור במפה שלו? מי? אחי, אז הנה, עדיין, אחי, המפה הזאת היא לא נגמרת. חשבתי אני כבר יוצא בחוץ. אולי עכשיו? לא, עדיין לא. אני מרגיש כאילו אני קנגרו ככה מקפץ ממקום למקום. מה זה? לא, אחי, לא. נו מה? וואי, הדבר שהכי מעניין אותי גם עכשיו, איפה הוא כאילו נמצא? הנה. וואי, אחי, הוא בקיבינימט. אחי, לפני רגע אני הייתי ליד... רגע. יש! יו, אחי, תודה רבה, סוף אני יוצאת בחוץ. יש! וואי, טוב.
ועכשיו, רק אם אתם לא יודעים, עכשיו זה רק הסיבוב השני. אז טיפה נדפקתי. יש, לא נפלתי, אוקיי. טוב, אני אעשה את הסיבוב שוב פעם, אני בינתיים אעשה קאט. טוב, נראה לי הוא כבר מנצח אותי, אני ראיתי אותו כבר בקו הסיום. בואו נראה. חכו. איך ידעתי. טוב, נראה לי אין לי שום סיכוי בעולם להגיע כבר אליו, למה כאילו זהו אחי, הוא כבר בקיבינימט. נראה לי פה היה איפשהו אחור, אני די חושב, לא? איפה? לא, אני גם לא רואה אותו אחי וגם לא רואה את החור. לא, הנה, כאן 6, 5, הנה החור אחר, יופי. איי. עסקתי. וואלה, לא נראה לי אפילו שזה מספיק כסף. וואלה, אני לא יודע. וואי, אחי, הייתי יכול לנצח את זה. יאללה, היי. טוב, אני אקח יותר למרוצים, אני הולך לשדוד איזה חנויות או משהו. טוב, החלטתי שמעכשיו אני יתחילו לשדוד חנויות, יעשה איזה משימות, משהו כזה, לא יודע. אז אני בינתיים מחפש פה חנות קרובה. הנה, וואלה, בדיוק כאן. וואלה, פה במול. וואלה. אני אכנס. מה סיכוי שיגיד, oh shit, not good. אני מת. אחי, אשכרה אמר את זה. טוב. הגיע הזמן לברוח מהמשטרה. ביי, לברוח. יופי, יאללה. רגע, למה יש לי 3 כוכבי משטרה, אחי? למה? אחי, לא, אמור להיות או 1 או 2, אני אומר לכם. למה 3? what the fuck, אחי, זה אמור להיות ככה. אחי, איך אני עכשיו גם הולך לברוח מהם? וואלה, זה בעיה. טוב, נראה לי אני כבר אכנס לשדוד עוד חנות. למה? הם לא עוזבים אותי. אז יש פה אחת, אז אני אכנס גם אליה. כשלא יחכו לי בחוץ והתחילו לראות עליי. למה? אני רואה אותם שאני כאן בחוץ. יאללה, סתום. תביא את הכסף. תעבור כבר. יופי, תביא את הכסף. אני כוח, אמרתי לכם שהם יעמדו שם בחוץ. יאללה, סתמו. יופי. יאללה, תביא את הכסף. יפה מאוד. יאללה, בורחים מכאן. סתום את הפה. סתום את הפה. יופי, יאללה, לברוח. איך ידעתי בי, מה זה? טוב, מקודם ניסיתי לשדוד עוד חנות, לא כזה עבד לי. יש עליי עכשיו איזה 2 כוכבי משטרה, אז אני בינתיים בורח. אז נראה לי שאני אכנס כבר למרוץ, אז אני בורח מהם בשביל שאני יכול להיכנס, אז אני אעשה קאט שנייה. טוב, נכנסתי בינתיים לאיזשהו מרוץ, בינתיים אתם רואים אני בסיבוב השלישי, ושיט. נראה אם זה יצא יפה לפחות. וואלה, יפה. מה זה יפה, אחי? טוב, בקיצור, אני התחלתי עכשיו מהסיבוב השלישי, כי אני לא רוצה שזה יהיה לכם כזה ארוך. וכנראה אחרי זה אני אשיג אולי כסף, ונראה אם אני אשיג את הבת מוביל. אני לא יודע. בינתיים. אז אני בינתיים... אני אעשה פה כמה סיבובים. וסיימתי. יופי. בואו נראה כמה כסף. דרך אגב, זה היה לופ, אבל לא לופ כזה ארוך כמו הקודם. וואלה, יפה, אבל זה לא מספיק. אז שומעים, אני שנייה הולך למרכז העיר. אני אשדוד איזה חנות ואני אחזור לכם. טוב, יאללה. אני מתחיל לשדוד את החנות. ונראה לי אחרי זה כבר יהיה לי מספיק כסף לקנות את זה. יאללה, תרים ידיים ותסתום את הפה. וואי, איך היא קיבל מה זה כפה. יאללה, אני אקח כסף. אבל אני אבדוק עוד מעט אם זה מספיק.
אבל בינתיים אני אברח מכאן. מי זה? מי זה הטנק הזה? בונה. וואו, אחי, איזה... הוא יצא? הוא יצא מהטנק? יצא מהטנק? שומעים, אני גונב לו את הטנק. אני גונב לו. יו, אחי, הוא מת. איך אני כונס לו את הטנק? אני גונב לו את הטנק, אחי. יו, אחי, אני בשוק. בואו, משטרה, בואו. אחד מקבל פיצוץ. עוד אחד. מה קרה? למה זה יוצא לי לבד? אוקיי, זה היה טיפה מוזר. אני אברח, למה אני טיפה נדפקתי? טוב, נראה לי שזה כבר מספיק כסף, אז אני שנייה בודק. בוא נבדוק שנייה. כן, רגע, שנייה. גם אני צריך לעבור לעולם לבד, למה... אני לא רוצה שיהיו פה אנשים, אז אני שנייה עובר לעולם חדש. אז חכו שנייה. אני כבר חוזר לכם. טוב, איך שאתם רואים, אני הגעתי. אני עכשיו לבד בעולם. אני הולך עכשיו להזמין את הבת מוביל. בואו נראה אם עכשיו זה ייתן לי. בואו נראה. איך שאתם רואים, נכנס לחנות. איפה הבת מוביל? בואו נראה. הנה. אם זה נותן? יואו, אחי, זה אשכרה נותן. יש. יאללה. מה אכפת לי שאני עכשיו הומלס? יאללה. אוי, אחי, סוף. יש. אוי, אחי, אני אדפוק עוד איזה 20 סיבובים. חכו רגע. אוי, אחי, יש. תקשיבו, אני על זה כבר איזה שבועיים. ברור שאני אדפוק איזה 20 סיבובים. טוב, אני שנייה חוזר לכם. סוף זה הגיע. סוף. יאללה, בוא ניכנס, נראה אותו. רק שתדעו שזה הפעם הראשונה שלי שאני נוהג בזה. אני עכשיו אמרתי לכם כבר שאני על זה כבר איזה שבועיים. טוב, יאללה, איפה זה? כן, תתעלמו גם המכוניות האלה. וגם יש לי פה את האופנוע המעופף הזה. אבל תסתכלו תחתיך הזה. יאללה, בוא נראה אותו. וואלה, אני גם לא הבנתי כאילו עד כמה הוא מהיר. אני שנייה בודק. אחי, יש לו גם מיניגן? וואלה, זה לא ידעתי. אחי, זה מטורף אז. עוד שנייה דרסתי שם מישהו. בוא נראה. יואו! מה זה? אחי, איזה מהיר. רגע, שוב פעם. יואו! אחי, זה יופי. מלא, אחי, זה מהיר. רגע, מה יקרה אם אני אעשה את זה פה? חשבתי שזה יטיס אותי. אוי, אחי. דם. זה נחיתה. ראיתם את כל זה? טוב. אני שנייה בודק משהו. אתם כבר תבינו. תסתכלו, יורדים לפה למטה, לביוב. וואלה, אני תמיד רציתי לנסות לבדוק את זה. איך יורדים מכאן? הנה, מפה אפשר. הנה. יאללה, בוא, אני שנייה בודק. בוא נראה. יואו! מה זה, אחי, חללית, זה לא בת מוביל. בוא נראה אם אפשר אולי לעשות כאן תרגיל. וואי. בוא נראה. יואו, אחי. דם. טוב, איך שאתם רואים, אני הצלחתי בשלי. אם בא לכם עוד סרטונים על GTA אונליין, תכתבו לי. והכי חשוב, אל תשכחו לשים לייק וסאב. יאללה, ביי, חברים.